הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. לצערי ככה, לפתוח את הערב הזה, עם הבשורה הקשה של פיגוע בעיר חדרה, ומספר הרוגים, מספר פצועים קשה. אתה רואה, ערב בישראל, עיר יהודית, עיר של יהודים. יוצאים לך שני בחורים, פרא אדם, עם כלי נשק כבדים. מורידים את החולצה ויוצאים לצוד את העם היהודי. לרצוח, בחדשות אומרים להרוג. שבעל הורג את אשתו, אז אומרים רצח אותה. אבל שמחבלים רוצחים יהודים, אומרים הרגו אותם. שיש פיגוע זה הרג בחדשות של הישראלים, לא יהודים. בחדשות רוצחים, מחבלים נקראים הורגים. אבל שבעל או אישה הורגת את בעלה, אז היא רצחה אותו. הייתי אולי משנה, אבל כמה רוצים להגיד לנו שהמחבלים הם גם בני אדם? כמה רוצים להפוך את המחבלים לאיזשהו קדושים, אפשר להבין אותם. אבל זה רק במדינה שלנו, מחבלים נהיים קדושים, ומי שיורה בהם, במחבלים, הופך להיות מחבל, לוקחים לו את הנשקים. אני מקווה שאלה שירו במחבלים היום לא ייקחו להם את הנשק, אלא ייתנו להם איתור גבורה, ייתנו להם אות הכרה, ייתנו להם פריבילגיות, ייתנו להם סלים, יגידו להם תודות, הערכות, לפחות במינימום כמו שמעריכים עולים אוקראינים, צאצאים של נאצים שמקבלים פה סלים ודירות על מוכן הכל. מקווה שמתישהו יהיה צדק במדינה הזאת. מקווה שמתישהו יהיה. שוטרים הרוגים על הרצפה. אנשים בחנות נטבחים, במכוניות נראים טירוף. ומאיפה המחבלים? אום אל-פחם. שש צמתים לפני חדרה, 25 דקות נסיעה. חיים על חשבוננו, לא משלמים מיסים, שום דבר, לא ארנונה, גונבים מים, גונבים חשמל. לא מסתפקים במה שיש להם, גם רוצחים אותנו, רוצים את שלנו. עליהם אומרת הגמרא, בשלהם לא מסתפקים. ואת מה שלא שלהם רוצים. מי זה ישמעאל? פרא אדם. חומד את מה שלו שלו, תמיד רוצה את מה שלו שלו, כי מה שיש לו לא מספיק לו. את זה במדינה הנאורה הזאת לא יודעים, לא מבינים. ואני אמרתי את זה בראשון לציון שבוע שעבר, זה רק פתיחת ותחילת הפיגועים לצערי. ולצערי, הנה הפיגוע לא השני,
כל יום יש פה פיגועים. כל יום פיגוע. כל יום פיגוע. כל יום פיגועים. ואני צועק ואומר להורים לשמור על הילדים. להישמר, להיזהר, מפחיד היום, מפחיד היום להסתובב. אתה לא יודע מי הוא, איך הוא נראה, נראה לך אחד משלך, עבד אצלך, עובד איתך, חבר שלך. אתה לא יכול לדעת, פתאום יש לו סיבוב, מסתובב עליך ומתחיל לראות בך, לדקור אותך. מי שראה את הסרטון, איך הם דקרו את האישה בתחנת הדלק, זה... אפילו שאתה רואה, בנשאל ג'וגרפיק, אתה רואה בערוצים של איך חיות אוכלות את החיות, הן לא אוכלות אותן בכזו אכזריות, כמו שהמחבל בבאר שבע דקר למוות בכזו, בלי רחמים, את הגברת. פרא אדם שמם. קהל קדוש, ככה בצער הזה אנחנו הולכים שיעור, אבל מה זה לניאדו, שהיא מאוד מאוד יקרה לארגון הזה. מה זה לניאדו, שהיא באמת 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 בת של קדושים, אישה קדושה, אישה יקרה, שהיום בגלל ששלומי לא מרגיש כל כך טוב, אז אין פה לייב, אבל השיעור הזה בעזרת השם כבר מחר יעלה. מי שצופה בבית הוא כבר עכשיו רואה אותו יום אחרי, באיחור של כמה שעות. ואני כל כך באמת אוהב את האישה הזו, היא אימא של כולם, סבתא של כולם. אישה כל כך כל כך באמת מיוחדת, באמת באמת אוהבת ישראל, אוהבת תורה, אוהבת מצוות, אוהבת מעשים טובים, אוהבת חסד, ברמה שלקנה, לקנה, אני אומר לכם את האמת, לקנה. והיא אמרתי, שאלתי את השאלה בשיחה האחרונה שלי, את הברך, אמרתי לה, מזל צדיקה, רבנית מזל, מה את רוצה שנדבר בשיעור הבא? כל חודש היא עושה שיעור, פעם באשדוד, פעם בירושלים, תמיד היא דואגת שיהיה שיעור, תמיד. היא בניו יורק, עכשיו צופה בנו, בעזרת השם, ואנחנו פה יושבים, והיא דואגת שיהיה זיכוי הרבים כל חודש ממנה, שתבח שם הולד, כזו קדושה אישה. אמרתי לה, מה זה, אני רוצה להכין שיעור מיוחד לקראת פסח. אני יכול להכין מה שאני רוצה, אמרה לי, הרב, אני סומכת עליך. אז אני הכנתי לנו שיעור שבעזרת השם אולי נלמד, שאם אנחנו כאלה, שמיד נתקן, שמיד נשנה. הגר"א הקדוש כותב באבן שלמה, חמישה מיני ערב רב יש בישראל. קודם כל שתדע, בכל בן אדם יש איזה ערב רב, משהו בו שהוא חייב להוציא אותו. ויש לצערי אנשים שהם נרשמים, נחשבים ישראל, אבל הם ערב רב גמור. לא ניכנס כרגע לזוהר הקדוש לעומקים, מי זה יהודי, מי זה לא יהודי, סוף הדורות, רוב, לצערי ערב רב שולטים. היום אתה רואה את הממשלה, רבי אשר, אתה רואה את הממשלה, אתה רואה ערב רב. אתה רואה כמה שנאה לתורה, אתה רואה כמה בוז לתורה, כמה בוז למצוות. כשאתה מסתכל על בנט, אדם שמוערך במיליונים על מיליונים, אומרים גם, אני יודע, אולי מיליארדים, אני לא יודע, אני לא נכנס לזה, אני לא כלכליסט, ואין לי אתר גלובס. הבן אדם הזה עכשיו פורסם לכאורה שהוא משפץ את ביתו ברעננה ב-40 ומשהו מיליון שקל, בזמן שיש פה אנשים שאין להם לקנות בקבוק קולה, אין להם יין לשבת. ואתה שואל את עצמך, מה, ככה היה מתנהג מנהיג יהודי? אבישי, ככה מתנהג מנהיג יהודי? ככה מתנהג מנהיג יהודי שבאמצע שבת נוסע לטיול במוסקבה? לשם שמיים? אתה רואה אנשים ששולטים בנו, כמו שאומר הזוהר, שהם מיני ערב רב. שיש אנשים שהם באמת יהודים, שיש בתוכם איזשהו נגיעה מהערב רב. אנחנו התחברנו לאנשים שהם ערב רב, אנחנו לומדים מהם, מושפעים מהם. אז פתאום הפכנו להיות קצת כמוהם, אבל אנחנו לא ערב רב. אומר האבן שלמה, אומר הגר"א הקדוש, חמישה מיני ערב רב יש בישראל. זאת אומרת, פה הוא מונה דווקא מהעם, זה הפעם, אני לא רוצה להיכנס, זה מחלוקת, אם מדובר על ערב רב גמור או על ישראל שהתערבב בערב רב. זאת אומרת שהוא יהודי, אבל הוא נדבק באיזשהו משהו רע, שאת הרע הזה יש לחמישה מיני ערב רב. יש את זה בערב רב, יש להם את זה.
ואומר הגרא, מה הם החמישה מן הערב רב? איך אני עכשיו יודע שמשהו רע נדבק בי? כי אני ברוך השם יהודי, אני ברוך השם מאמין בן מאמין, אני יהודי אוהב, אני לא כמו הממשלת זדון הזו, שכל דבר שהוא פה יהודי, מוסרי, מסורתי, ימיני, דתי, אז הם מוחקים אותו. הם ודאי שהם ערב רב גמור. איך עכשיו אני אדע בזה שאני בא לשיעור תורה, אוהב תורה, אוהב מצוות? עלינו נאמר. לא מדובר על בנט וליברמן ואורוביץ. זה ערב רב, זה בכלל אני לא יודע איך קוראים, זה טעות שבכלל לא יודע איך כתוב להם יהודי בכלל. עלינו מדבר הגר"א הקדוש, עלינו. עלינו שבאים לשיעורי תורה, עושים חסד, עושים מעשרות, עושים צדקות, שומרים את הפסח. מה, יש את כל דבר קלה כבחמורה. אומר הגר"א הקדוש, יש חמישה מן ערב רב בישראל. יש לכל אחד בישראל יהודי לבדוק את עצמו בשיעור היום לקראת פסח, אם יש בו, אם יש בו חמץ. הוא קורא לזה חמץ. אומרים המפרשים, אומר הרב הקדוש מוולוז'ין, אומר, יהודי מנקה את הבית לפסח. אחרי שנכנס לפסח מוצא חמץ. מה זה אומר? שהבית לא כשר? שולחן ערוך, הלכות פסח, מצא את החמץ לאחר הפסח, לאחר שכבר נכנס החג ולאחר שהכשיר את הבית, ודאי שהבית כשר. למה? בביאור חמץ מה אנחנו אמרנו? בבדיקת חמץ מה אנחנו קוראים? שאנחנו אם חס שלום ימצא ואם יש ואם חס ושלום נשכח ולא ראינו ואחר כך נמצא ושמה מצאנו, זה כבר בגדר של כבר זהו, זה כבר אנחנו פתרנו אותו. אומר הגר"א הקדוש, אני רוצה שלקראת פסח כל אחד ואחד יבדוק בו איזה חמץ יש בו בתור יהודי. זה שעכשיו אתה מוצא שאתה קצת כזה, זה לא אומר שאתה לא יהודי. זה אומר שאתה יהודי שמצאת את החמץ שלך, ועכשיו את העבודה שלך לנקות אותו. היום בשיעור הזה, בזכות מזל הניאדו, אנחנו נבדוק אם יש בנו אחד מחמישה מיני ערב רב, ואם יש בנו, יגיע הזמן שאחרי השיעור ננקה ונוציא אותו מאיתנו. מי הם החמישה? אומר הראשון, מדבר נגד תלמידי חכמים. הוא, יש לו, נגוע בלדבר נגד תלמידי חכמים. הוא, יש לו רב, ומבחינתו חוץ מהרב שלו, כולם קליפות. הוא יש לו רב, הרב שלו בדעה כזאת, וכל דעה אחרת, קליפה. אומר לו, משמע, תלמיד חכם, כתב ספר, שתי כתב ספר, יש שיחנים, מלכלך על תלמידי חכמים. יש לי בחורה, כבר כמה ימים מחפשת את הבחור שלי, העוזר שלי, היא דיברה על איזה מישהו, לפני איזה 5-6 שנים, כמעט 7 שנים דיברה על איזה מישהו, בן אדם, זכה את הרבים, ועכשיו היא מחפשת אותו כבר כמה חודשים, לבקש ממנו סליחה, למה? היא מאז כל מה שהיא עשתה, והיא חוזרת בתשובה, מאז כל מה שהיא עשתה, היא מקבלת מכות אחרי מכות אחרי מכות, ההורים שלה מכות אחרי מכות, אחותה מכות אחרי מכות, היא מכות אחרי מכות, לא הולך לה בזיווגים, כלום, היא כבר מרוב הייאוש, הייתה אצל איזה רב, הרב אמר לה, שמיע, דיברת על תלמיד חכם, מישהו שחשוב בשמיים. והיא ניסתה להתאבד 200 פעמים, ולא הצליחה. היא התקשרה לרבי אברהם, תשמע, אני בשיחה אמרתי לה, תגיד, תקשיבי לי טוב. אין מי שנשאר שלם מלדבר על תלמיד חכם. אין מי שנשאר שלם מלדבר על מי שמקרב לקדוש ברוך הוא. אין, רבותיי, אני אמרתי את זה בשיעורים שלי. כל אחד ואחת פה יודעים, אי אפשר לחיות בלי יש. אי אפשר לחיות בלי יש. אתה עושה חביתה? זה אש. שוארמה? זה אש. על האש? אש. הדלקת נרות? אש. חנוכה? אש. חשמל? אש. גנרטור? צריך בסוף חברת חשמל, הם צריכים אש.
אי אפשר בלי יש, אבישי. אדם לא יכול בלי יש להתקיים. יש חובה. אין דבר כזה שאדם יכול להתקיים בעולם בלי האש. אבל כמו שהאש היא חובה, כמו שהאש היא מבשלת, היא מחממת, היא חשובה, האש הזו, אם תתקרב אליה יותר מדי, היא גם שורפת. אומרת המשנה באבות, תלמידי חכמים זה כמו אש. אי אפשר בלעדיהם, אבל מסוכן להתקרב אליהם יותר מדי. זאת אומרת, מסוכן לדבר עליהם. מסוכן לטעות איתם. כי יש, בלי כוונה, מה זה בלי כוונה? שמת את היד בתוכו, נשרפת. אין טעויות עם האש. אין טעויות עם האש. אתה לא יכול להגיד לעצמך, נכנסתי שתי שניות לתנור ויצאתי. אין, נכנסת, יצאת, אבל נשרפת. אל תשחקו בעניין תלמידי חכמים. אם אדם רואה שיש לו נגיעות בלדבר על תלמידי חכמים, רואה שכל דבר הוא מזלזל בהוא, הוא מדבר על ההוא, מיד, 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 מיד ילך ללמוד נושא כבוד תלמידי חכמים, מעלת תלמידי חכמים, סכנה בלדבר על תלמידי חכמים, מי הוא תלמיד חכם, לך תפתח שולחן ערוך, לך תפתח ספרים. אתה רואה שאתה נגוע בזה שאתה כל הזמן מדבר על רבנים בגנותם, כל הזמן משפיל אחרים, מבזה אחרים, אתה רואה שצריך הפה, יש לך בעיה, כל הזמן אתה תלמיד חכם, אתה מזלזל בו. אתה רואה, אדם צדיק, יש יראת שמיים, מבוגר, לא בדעשך, ואתה מזלזל בו. אין לך כבוד לתלמידי חכמים, דע לך, יש בך מיני ערב רב. צריך ללכת ללמוד, מי זה תלמיד חכם? מה המעלה של תלמיד חכם? מה הסכנה על מי שמדבר על תלמיד חכם? ושאתה רואה שאתה לומד את הנושא ואתה יוצא מזה, סימן שאתה מנקה את החמץ שבך. לא תנקה את החמץ שבך, בסוף תציים יותר גרוע מערב רב. אם יצא לכם פעם לדבר על תלמיד חכם, או שיש לכם בראש אתם מזלזלים באנשים שהם בני תורה, ואתה רואה שאתה מזלזל, אתה מדבר, אתה נגעל גם. אתה גם מלכלך. דע לך שיש בך חמץ מסוכן שיכול להביא אותך למצב שאתה ערב רב גמור. מה אתה עושה? לך תלמד על הנושא. לך תלמד מעלת כבוד תלמידי חכמים. סכנה בלהתעסק עם תלמידי חכמים. זה אומר הגר"א הקדוש באבן שלמה, כבוד תלמידי חכמים, מי שמדבר כנגדם, ידע מיד שיש לו חמץ שבו, יש בו חמץ. לך תנקה אותו. שתיים, בעלי תאווה. אומר הגר"א, מי אלה בעלי תאווה? מי שיש בו את תאוות הנשים והזימה. אתה רואה אדם שכל הזמן מחפש איפה יש נשים, איך אני מגיע לעניין של הנשים. איפה אני יכול שם להתלכלך? איפה אני יכול? איך? חולה, משוגע, ידע, יש בו את החמץ הזה. יש בו מיני ערב רב. אני דיברתי עם מישהו שבוע שעבר. אני שאלתי אותו שאלה. אתה חזרת בתשובה לפני 6-7 שנים. אני זוכר אותך לפני התשובה שלך. כל החיים שלך היה סביב נשים. רק אתה, חוץ מנשים, לא ידעת כלום. ארוחת בוקר, צהריים, ערב, מה אנחנו מפעלים שחרית, מנחה, ערבית, אוכלים. אתה מבחינתך זה היה נשים, הכל נשים. אמרתי לו, תגיד לי את האמת, אל תבייש, אתה חייב לחזק אותי. כי אני מדבר עם בחורים שבדור הזה, החמץ הזה נכנס לבני אדם, לא פשוט. שאלת שאלה אמיתי, תהיה אמיתי. אחרי שחזרת בתשובה, אתה עדיין נגוע בנשים? עדיין יש לך את המחלה הזאת של הניוף, של הזימה? אמר לי, וואלה הרב, אני אגיד לך את האמת. אני כל כך שמח. אני כל כך מבסוט שהכרתי את התורה הזו. שאם אהבתי את אשתי שהתחתנתי איתה, אחרי שחזרתי בתשובה, ואחרי שהבנתי מה האבון של מה שעשיתי,
אני אהבת אשתי הרבה יותר מהיום שהכרתי אותה. אמרתי לו, ומה עם הניוף? מה עם הזימה? מה עם תאוות נשים? אמר לי, הרב, אני מתבייש על כל יום שהייתי כזה חול. לא מובן לי מאיפה זה בא לי. אומר הגר"א הקדוש, זה בא לך מזה שהיית דבוק באנשים שחולי זימה. הם ערב רב גמור ואתה נדבקת. לפעמים שאתה רואה גבר שהוא חולני, והוא חולני, אז או שהוא ערב רב גמור, או שהוא נדבק מהערב רב. והוא נדבק מהערב רב, יש לו חמץ. איזה חמץ יש לו? את החמץ של תאוות נשים. ותאוות נשים זה אחד מיני ערב רב שמונע הגר"א הקדוש. למה? זה יכול להביא אותך למצב של גוי. גוי רואה בן תורה ומעריך אותו? לא. גוי יודע מה זה להעריך אישה? לא. אין להם ערך לאישה. ואם אתה הגעת למצב שאתה אין לך ערך למה שאתה עושה, סימן שחדר בך מיני ערב רב. אתה רואה בחור, מה זה בחור? בחור טוב, בחור טוב. אוהב את אשתו, כיף לו את אשתו, טוב לו עם אשתו. פתאום אתה רואה אותו, בא לו מועדונים, בא לו שתייה, בא לו קצת, קצת, אתה יודע, לטעום עוד טעמים. מה נכנס בו? החמץ! למה? אדם כשר, יש לו את אשתו. אדם כשר, מסתכל רק על אשתו. אדם שאיבד מהכשרות שלו, התחיל להיות תמה, אז הוא מסתכל גם בחוץ. ומה זה יגרום לו בסוף? לפרק את הבית! ולפרק את הבית! זה חמץ. לכן מי שרואה שהוא קצת, פתאום יש לו תאוות נשים. פתאום יש לו את התאווה הזאת של הניוף, של הזימה. מיד אומר הגר"א הקדוש, ילך וילמד על התאווה. כי תורה היא סם חיים. שיכולה לקחת כל בעלי התאוות ולהפוך אותם לבעלי מידות. אני מכיר בחורים, אבישי, כל החיים שלו זה היה סביב נשים. הוא אומר, היום הרב השתבח שמו לעד, אני גם החיים שלי סביב נשים, אבל אני סביב נשים היום לטפל בהם במקלטים שאנחנו מוצאים אותם מתוך הכפרים הערבים. אני רואה אותה כזאת שבורה עם ילדים, אחרי שקיבלה מכות מאיזה גוי, ואני מרחם עליה. אני אפילו לא יכול לחשוב על המחשבה הזאת של חס ושלום לטעות איתה. מה קרה? מה הפך אותו מהחמץ הזה, מהפסול הזה, מהמשוגע הזה, מהחולני הזה? מה, רבי אשר, מה הפך אותו להיות נורמלי? טהור, כשר, בייר. מה עשה לו את זה? לימוד. כשאדם לומד על נושא מסוים, כשאדם לומד על איזה נושא מסוים, שתדעו לכם, עצם זה שהוא לומד עליו, והוא מתלמד עליו, והוא משנן אותו, והוא כל הזמן מתחדש בנושא הזה, זה מכניס בו יותר ניקיון. הוא מנקה את עצמו. באה לי בחורה מסכנה בשיעור בראשון לציון האחרון. אומרת לי, הרב, אני יכולה להגיד לך משהו? כן. היא אומרת, אני ממש מרגישה שאני מיותרת בעולם. תראה, למה את מיותרת בעולם? אומרת, כשאני שומעת את השיעורים שלך, אני אומרת, כמה אתה צודק, אבל אני בחיים לא אהיה כזו. מה זה לא תהיה כזו? אומרת, אתה כל כך צודק, זה כל כך איך, זה כל כך מגעיל, זה כל כך לא יפה, זה כל כך, כאילו, אם הייתי מסתכלת על עצמי מהצד, הייתי אומרת מה שאני חושבת על עצמי, זה כאילו, אני שלי, אני מתאווה לזה, אני לא יודעת, אני כאילו רודפת אחרי זה, אני כמו גבר. אמרתי לה, מה זאת אומרת? אומרת לי, כמו שגבר רודף אחרי נשים, אני ככה רודפת אחרי גברים. מה זה, ריחמתי עליה. אמרתי לה, ואת מצטערת על זה? היא אומרת, שנייה אחרי שהכל נגמר, אני באה למות מעצמי. אני נכנסת לאוטו ואני בוכה. אני נכנסת לאוטו ואני צורחת לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מחזיר אותי בתשובה, בבקשה, אל תחזיר אותי הביתה, תביא פה מסעית שתיתן ברקס. אומר לה, אבל למה? תראי, את מבינה שזה לא בסדר. את מבינה שזה לא טוב. את יודעת שזה לא נכון.
היא אומרת, כן, אני יודעת, אבל יש בי תאווה. אתה לא תבין אותי, אני משהו. אין, אני רק רואה משהו, אני משתגעת. אני רק שומעת משהו, אני משתגעת. אני רק חברה אומרה, אני מתחרפנת. אתה לא יודע איזה מחשבות יש לי, הרב. אני משוגעת, אני המחשבות שלי גומרות אותי. אני הבחוץ משבש אותי. דווקא לעניין הזה, דווקא, לא סמים, לא אלכוהול, רבנו, כלום. מה שקשור בגברים, יש לי תאווה. אמרתי לה, את רוצה פתרון? תלמדי על צניעות, על קדושה, על תארה, על שם טוב, על עולם הזה, עולם הבא. תלמדי על כל הדברים שיכולים למנוע ממך לעשות ולהגיע ולרצות, או בכלל להתאבות לזה. אין פתרון אחר. אין פתרון כסם הרב, תברך אותי, ואחרי שנייה פתאום אין לה תאווה. זהו. מה, ראיתם פה אישה שעושה ככה והבית כשר לפסח? ראיתם אישה שהשטיח כולו חמץ, כולו קרקרים, כולו, אני יודע, עוגיות של דיאטטיות, של פיטנס, איך זה נקרא? איזה דיאטי, זה יותר משמין מהדיאטי הזה. אם את לא תעשי, את שלמי שמישהו יעשה. ואם את תעשי, זה לנער, שבבק, שטיפה, קרצוף. אין הוקוס פוקוס וזה יחשר לפסח. מה, נחליף בית? צריך להכשיר את הקיים. את הבית צריך להכשיר. זה לא הוקוס פוקוס, לכן מכינים אותו חודש לפני. מתחילים לעבוד עליו חודש לפני. מתאמצים להכשיר אותו, שיהיה נקי. אבל מתאמצים. איך? לומדים הלכות. את הלכות פסח. הלכות עגלה. אנחנו לומדים את כל, איך לנקות, איך להכשיר. ואז הולכים מכשירים. את רוצה להכשיר את התאווה שלך? את רוצה לנקות את הלכלוך שלך? לכי תלמדי. שמירת העיניים. קדושת הגוף. תארה. שמירת נגיעה. נידה. אחרת את תפלי לי לתוך הערב רב שבך. זה יגמור אותך. כי חמישה מן הערב רב יש. אחד מהחמישה זה מי שיש לה את התאוות האלה של הזימה. זה אף פעם לא נגמר טוב. לכן אדם שרוצה לנקות את עצמו מעוד איזה מיני ערב רב, עם חס ושלום יש בו, הוא רואה שהוא נגוע בזה, הוא רואה שהוא נגוע בדברים האלה שקשורים בעניינים של תאווה, נשים, גברים וזה, מיד ימנע את עצמו מכל מה שמביא אותו לתאווה ולמחשבה ולאיסורים, שזה העיניים, מחשבה, מקומות, לאן הוא הולך, עם מי הוא נמצא, מה הוא שומע. תראו רבי נחמן, רבי נחמן כותב, ככה כותב רבי נחמן, אומר רבי נחמן, כשאדם שומע שירים של אנשים שיש בהם תאווה וניאוף, נהיים כאלה הם בעצמם. אדם שומע זמר שהוא מנאף, הוא חולה נשים, הוא שומע את הזמר, רק שומע אותו, עצם, תראו רבי נחמן כותב, עצם ששומע את הזמר הזה שהוא לא כשר, וכולו ניאוף וזימה, אוטומטית באותו שומע, נכנס המשמיע. התאווה של המשמיע. לכן, תראו, יש אנשים שומעים רב על הקדושה, על השמירה, שמירת הברית. תראו, אתה אומר לך, אני כל החיים בגעתי באשתי. איך שאני שומע את הרב הזה, אני כבר 4 שנים, 5 שנים שומר על הברית. למה? הקדושה של מי שאתה שומע נכנסת בתוך השומע. המשמיע נכנס בשומע. לכן אתה יודע שאתה נגוע בזה, אתה נגוע באיזה משהו, אתה נגוע שיש לך תאווה של העניין של הזימה, אתה יודע שיש לך בעיה עם העיניים, יש לך בעיה עם כל מחשבות, יש לך בעיה, יש בך חמץ. אתה רוצה להכשיר את עצמך להיות כשר לפסח, פסח זה חג הגאולה, חג החירות. אתה רוצה לצאת לחירות וגאולה פרטית אישית, תכשיר את עצמך, תראה שאין בך את השני הזה שאומר הגר"א הקדוש. 3. הצבועים. שאין תוכם כברם,
אומר הגר"א הקדוש, הוא מתוך החמישה מן ערב רב שיש בישראל. מי זה הצבועים? זה אנשים שאומרים לך, אני אוהב אותך, והוא לא אוהב אותך. אומר לך, אתה בשבילי, אני אתה בשבילי, והוא אתה כלום בשבילו. זה שהוא משחק אותה עכשיו ככה, איזה צדיק, ואין בו גרם של צדקות. הוא משחק אותה עכשיו חבר שלך, ואין לו גרם של חברות. הוא אומר לך, אני עושה לך, זה רק לך אני עושה את המחיר הזה. רק אתה מקבל את המחיר, אף אחד לא מקבל את המחיר הזה. רק אתה. ויש אחרים מקבלים פחות ממך. אומר את התורה, זה נקרא צבוע. זה צבוע. למה הוא צבוע? אין תוכו כברו. ומה הוא מדבר זה אחד, מה יש בפנים זה שתיים. הוא מרמה אותך. הוא משקר אותך. הוא משחק אותה עכשיו, ההפך עם משהו. הוא מדבר גבוהה גבוהה. הוא בכלל לא כזה. הוא, אתה אח שלי, אתה, מה אתה? מה, אני פה בשבילך, מה שאתה צריך, מתי שאתה צריך. הוא מאחרי הגב שלך, מתכנן עליך, לעשות עליך סיבוב. לא ישר, לא הגון. הגר"א הקדוש כותב, זה אחד מיני ערב רב. שאין תוכו כברו. בפנים אומר לך, אתה אח שלי. אחרי הגב אומר עליך, נוכל. בפנים אומר לך, אני בשבילך הכל. אחרי הגב מלכלך עליך. אומרת הגמרא, זה יש בו מיני ערב רב. ארבע, רודפי הכבוד. שבונים בתי כנסיות למען כבודם. יש לך בית כנסת, אתה מתפלל בו. וואלה, לא כיבדו אותך יום אחד, ואתה מחשיב את עצמך איזה רבה, מה אתה עושה? הולך, אוסף כסף, פותח בית כנסת ממול. למה? למה? למה אני רוצה את הכבוד שלי. אני רוצה לפי הדרך שלי. אני רוצה לעשות לי את הכבוד, יהיה לי את השם, יהיה לי את הכיסא. אומר הגר"א הקדוש, זה מן ערב רב. חולה כבוד, חולה כבוד. מתקשר אליי איזה אבא אחד, איזה חצוף. איזה חצוף, איזה חצוף, איזה חצוף. חוצפה כזאת, זה חוצפה יסגה. אמר לי, אני הייתי לפעם קודמת הסנדק של הנכד שלי. אני מודה, אני הייתי. אני הייתי. נו ו? אבל אני לא אתן שאבא שלה יהיה סנדק. זה או הבן שלי יהיה על הבן שלו, או אני אהיה פעם שנייה. ואם זה לא יהיה ככה, אני לא מגיע. אמרתי לו, למה? אבל אתה היית פעם אחת, תן גם לאבא שלה להיות סנדק. אמרתי לו, אבל אתה בן, אתה יש לך כיפה על הראש? מה זה משנה, הוא אומר לי. אתה שמעת מה אמרתי לך? אם זה לא אני סנדק או הבן שלי, אבא שלה לא סנדק. למה? למה? אין פה דיבור למה. הוא לא יחלל את הכבוד שלי. מה הקשר לכבוד שלי? אתה יודע איזה בושה שיסתכלו עליי מהצד? שאני אשב בצד ואבא שלה, הכלומניק, יהיה סנדק? מה, אתה רוצה לבייש אותי? אמרתי לו, למה זה הכבוד הכי גדול? ניתק לי את הטלפון, אני אומר, תקשיב טוב. אתה מסוכן לבריאות, אתה מסוכן למשפחה, אתה מסוכן לבן שלך, אתה מסוכן לנכדים שלך, אתה מסוכן לעצמך, אתה מסוכן לאיפה שאתה מתפלל, אתה מסוכן לכולם. יש לו את אהבת הכבוד, רודף כבוד. רודף כבוד. אני יש לי בחור 25 שנה התפלל בבית כנסת, 25 שנה התפלל בבית כנסת, 25 שנה התפלל בבית כנסת מסוים אצלנו, באיפה שלא משנה. 25 שנה, מסכן הגבאי, מה זה בחור זהב, הגבאי זהב. אמר לו ביום שישי, מגיע לפה אח שלי מניו יורק, אני מבקש ממך עליית שישי, אתה מעלה אותו, אה? מה, אמר לו פלוני, מה, ברור, אני... היה פעם ביקשת ולא כיבדתי? לא, אני רק בי, אני לא, חס שלום, אני... הגבאי מספר לי, אני אומר לי, הרב, אני
אתה יודע מה אני אעשה? באותו שבת היו לי עוד כמה אורחים. רציתי לתת, שכחתי. אז אמרתי, שישי יעלה החתן. שבת חתן היה, יעלה חתן, ושכחתי. אומר הרב, לא, שלוש דקות, באמצע קריאת התורה. באמצע קריאת התורה. ארבעה אנשים, שלושה מבוגרים וילד. קמו ועשו לי בפרט... הוא עשה לי פרצו ככה. בבית כנסת! יצא מהבית כנסת. אמר לו, במקום המרושע הזה, אתה לא תראה אותי. אומר הרב, לא נגמר. הלך לכלך עליי בכל האזור. שאני גבאי גנב, אני גבאי גנב, כל הצדקות הולכות חצי אליי, חצי ספק לפה. לא עבר כמה דקות, השתבח שמו לעד מה שמעתי, הוא החליט לפתוח בית כנסת, ובבית כנסת החדש שהוא פותח, הוא החליט שהרב שפה אצלי מקבל 2,000 בחודש, הוא יביא לו 3,500. אמרתי לו, למה? אמר לי, כן, לא חיבתי אותו פעם אחת אחרי 25 שנה. הבית כנסת הזה שעכשיו הוא בונה אותו, זה כולו סטרא אחרא. זה בית כנסת לגויים, שיבוא אריתראי ויתפלל שחרית. יש לך בית כנסת, אתה בא מתפלל בו. אז לא הכל לפי רוחך, לא הכל לפי מה שאתה אוהב. לא תמיד יוצא לכבד אותך. מה, אתה הולך פותח עוד בית כנסת? אתה הולך, תחפש את הכבוד העצמי שלך? אתם יודעים כמה אנשים? כמה אנשים פירקו חבילות, פירקו שותפות, פירקו זוגיות, פירקו אחים בשביל כבוד. כבוד! לא חיבדת אותי? אני יום אחד בים בגבעת אולגה, לפני איזה 20 שנה. ירד מישהו לחץ ידיים לאיזה 12 איש. היה אחד, הוא פספס אותו. לא לחץ לו יד. הוא ישב בשולחן, הרגל שלו ככה רועדת, כל הגוף שלו רועד. אז הוא אומר לו ליד, מה יש לך? מה יש לך? הוא אומר לו, ראית לחץ יד לכולם, לא לחץ ליד. לכולם אמר שלום, לי לא אמר שלום. מה נעשה? תרגע, פספס. לא. הוא לא פספס. יום אחרי הוא דקר אותו 6 פעמים. 6 דקירות הביא לו. מצב אנוש היה. בחור צעיר. הלך בגאון ברחוב, מה אמר לו? הוא ילמד לכבד. אתה רואה אדם חולה כבוד? חולה שמכבדים אותו? תיזהר, יש בו מיני ערב רב. אתה רואה בן אדם שעכשיו הגיע לאיזה דרגה רוחנית, לא משנה. ואתה רואה אותו יושב כל היום מחפש כבוד. קראו לי בשם שלי, בתואר שלי, תוסיפו לי גם הגאון. הגרבח והגרבץ. אגרה! אומר לי פעם מישהו, בלי כוונה כתבו את השם שלו הרב ואת כל היתר הגאון, הוא לא הגיע. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, מי שיש לו תאוות כבוד, מחפש כבוד, יש בו מיני ערב רב. כי כל מי שחיפש את הכבוד מבני אדם, חיפש, תכבד אותי, תתן לי! כולם בסוף התרסקו. ירובעם בן נבט, קורח, כל מי שחיפש, מעבר למה שהוא היה, כבר היית גדול, היית ענק. תוסיפו לי, תרימו אותי. אומר הקדוש ברוך הוא בסוף, כולם שייכים לערב רב. כולם שייכים לרשעים שבישראל. כולם שייכים לחמץ שבישראל. הם לא חלק מהכשר. הם לא חלק מהגלות והגאולה. הם לא חלק מהגאולה והחירות. אתה יודע שיש בך טיפה, נגיעות של כבוד, חולה כבוד? נכנסת לשיעור, ואף אחד ככה לא קם בשבילך. אף אחד לא כיבד אותך, כולם ישבו, כולם כזה עשו טובה שמעו אותך.
ואתה כזה, בואי נה, תירגעו מי יושב, תראו מי יושב פה. אתם שוגעים. אני בכבודי ובעצמי, אני פה. אומר, אוטומטית, אוטומטית, צא, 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 זה, יושב שם קורח. אתה יודע שיש בך טיפת כבוד? אתה מחפש את הכבוד? אתה יודע שאתה יכול, בשנייה, לך תלמד על מעלת הענווה. לך תלמד על פסול הגאווה. על איך להימנע מלרצות כבוד. על איך לברוח מלקבל כבוד. זה הכל לימוד. אם לא נלמד את זה, זה יישאר בנו. וזה הדבר הכי מסוכן בעולם. אדם חולה כבוד? סכנת. הוא סכנה לעצמו. אדם אוהב שררה? סכנת נפשות. אני מכיר נשים. לא קיבלה את הכבוד שלה, פירקה את הבית. חולת כבוד. מסוכן. זה מיני ערב רב. דבר חמישי, רודפי הממון. מי אלה רודפי הממון? אומר הגר"א הקדוש, כמה שיש לו רוצה עוד ולא מסתפק. רוצה עוד ולא מסתפק. יש לו אחד רוצה שתיים. יש לו ארבע רוצה שמונה. אומר, ולמה דווקא רוטבי הכבוד נאמר? מה יש ברוטבי הכבוד? אומר, כי לא מאמין שהממון מוכן לו. הוא לא מאמין שהממון, מה שנכתב לו, שייך לו. אלא רודף הוא אחריו. ובגלל זה כתוב רוטבי הממון, מיד אחרי רוטבי הכבוד. כי שאתה כותב את המילה רוטבי, הכוונה אני רודף. אחרי מה אתה רודף? כל מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד מה עושה? בורח ממנו. וגם מי שרודף אחר הממון, מה הממון עושה? בורח ממנו. למה? אדם שמאמין יודע, מה שמגיע לי, שלי. מה שלא מגיע לי, לא שלי. אז אחרי מה אני רודף? אחרי מי אני רודף? איך אמר לי פעם מישהו? אני מוכר ביום 500 פיתה, 2 בצהריים, 3 בצהריים, 5 בערב, 6, מכרתי 500 פיתה, המקום קלוז, סגור. למה? הוא אומר, מכרתי 500 פיתה, מספיק. מספיק. נו, אני אשאר עד 10 בלילה. אני אשאר עד 12 בלילה. נו, אני אמחור טיפה יותר. זה יבוא על חשבון משהו אחר. מה שצריך להרוויח, אני ארוויח. אז למה שאני גם לא ארוויח קצת חיים? למה שאני לא אעשה דברים טובים ביתר הזמן? למה שאני ארדוף תמיד אחרי הממון? איך אמר לי פעם מישהו דבר יפה, אבישי? אמר לי, בחיים השם נתן לי. כל מה שנתן לי לא הספיק לי. מה עשיתי? רציתי לקחת. כל מה שרציתי לקחת לא קיבלתי, ומה שנתן לי הבאתי. פתחתי עסק. ראיתי, הולך לי, פתחתי, הכל נסגר לי. למה? רדפתי אחרי הממון. אתה רואה היום אנשים, שאומרת הגמרא רודפי ממונות. מה זה רודפי ממונות? הם רודפים אחריך כדי להביא כסף. אתה הופך להיות נרדף. מי הם רודפי הממון? רודפי הממון זה אנשים שמטילים אימה על פרנסתם של אחרים. אין בעיה כמה שאתה רוצה לעבוד, רק אל תרדוף אחרי הממון. אני מכיר אנשים שהפרנסה שלהם באה רק מזה שהוא רודף אחרי אחרים. מאיים על אחרים, לוקח להם פרוטקשנים. אדם שלוקח פרוטקשן זה לא יהודי. אדם שלוקח מאנשים ריביות על ריביות על ריביות על ריביות על ריביות, יש בו מיני ערב רב. יש בו את ה... את ה... את ה... את המין... את ה... את האיך.
איך מישהו אמר לי, יש לי 1,000,000 שקל, למה שנשים אותו בצד? בוא נעשה איתו משהו. זה לרדוף ממון! טוב, מה אתה עושה עם 1,000,000? נפתח צ'אנג'. נו, ואז יבוא מישהו עם משכורת של 10,000 שקל, שהחשבון שלו לא פעיל. כמה תיקח לו? וואלה, 800 שקל, הרב. זאת אומרת, אתה מסוגל לקחת מאדם שהתפרנס וקיבל 10,000, כי יש לו בעיה בחשבון, אתה מסוגל לקחת את הצ'ק להפקיד אליך ולתת לו 9,200, לתת לו 800 שקל פחות עם משהו להתפרנס. איך אתה מסוגל? מאיפה אתה עושה את זה? מהממון שכבר יש לך. אז מה עכשיו זה נקרא? רודף ממון. איזה ממון של אחרים? למה אתה עושה את זה? אם אתה עושה את זה, סימן שאתה מיני ערב רב. יש בך מיני ערב רב. אף פעם אל תרדוף אחרי אחרים לקחת את המ... אל תעשה את זה. אלה 5 מיני ערב רב שאדם חייב ללמוד עליהם לפני פסח. אם אתה יש לך בעיה שאתה מגנה תלמידי חכמים, מבזה בני תורה, שונא את התורה, שונא את לומדיה, מדבר על מקרביה, אם אתה אחד מאלה, אתה נגוע במי שלא עושה כבוד לתלמיד חכם, לך תלמד על הנושא עד שתוציא ותעקור מעצמך, תעשה תשובה, תבקש סליחה. תוציא את המיני ערב רב ממך. דבר שני, אם אתה יש לך, אתה בעל תאווה, את, אישה, יש לך תאווה, בעלת, אתם בעלות תאווה, אנחנו בעלי תאווה, ויש לנו את התאווה הזאת של הניוף, של הזימה, של הדבר הזה, לנקות את זה, ללכת ללמוד על הקדושה, על התארה, התקדשות הגוף, התקדשות הנפש, שמירת נגיעה, על כל האיסור הזה, זר על בטלה, על, על, על כל הקודש הזה, הגוף הזה. לכו תלמדו, קחו איזה רב שאתם אוהבים, שימו לכם איזה פלייליסט של איזה 20-30, מצאתם לכם נושאים, טק, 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 בלופים, תשמעו. טק, טק, למה? תנקו את התאווה הזו. כי חמץ בפסח. הדבר השלישי, אם אתם חס ושלום, אתם יודעים, אתם יודעים שאתם, אתם לא בכוונה. החיים הביאו אתכם, אתם כאלה לא בכוונה. אתם צבועים, אתם חס ושלום, אתם צבועים, אתם יכולים להבטיח הבטחה היום, לא עומדים במחר. אומרים למישהו שאתם אוהבים ואתם בכלל לא אוהבים, אתם כאלה, תשנו את זה. תשנו את זה. למה? זה הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. הוא לא אוהב את המשחק הזה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שקרנים. הקדוש ברוך הוא לא אוהב חנפנים. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את הצבועים האלה. דעו לכם, כל מי שצבוע עם הציבור, בסופו של דבר הוא בסוף יחשב לדיראון עולם. הציבור לא אוהב אותו. אתה יכול לעשות הרבה טעויות בחיים. אבל אם פעם אחת, פעם אחת, פעם אחת, יתפסו אותך בוכה בגלל הבצל, אתה גמור. מה יגידו לך? אם הוא בכה, מאמינים לו. אבל בכה אחרי 4 שעות שניסה לבכות כי שמו לו בצל, זה כבר לא תוכו, זה כבר לא תוכו כברו. זה כבר סולדים ממנו. למה? כי אנשים בטבע שלהם לא אוהבים צבועים. הם לא אוהבים זיקיות. הם לא אוהבים אנשים שמתחלפים. לך אומר ככה, לא אומר ככה. פה אומר ככה, שם אומר ככה. הוא לא אוהב את זה. אז יש לכם את הבעיה הזאת? אז תלמדו על מה זה להיות אדם אמיתי. מה זה להיות אדם ישר. מה זה להיות אדם הגון. ואם חס שלום אתם רודפי כבוד, אז תראו הרצאות על גאווה, על ענווה, על כבוד, על איסור, האיסורים הקשים האלה. תלמדו את זה. אם חס שלום יש לכם בעיית רודפי ממון, אז תלמדו על איסורים שבגזל, על איסורי ממון, על כיסו, כוסו, כעסו. יש מלא נושאים שקשורים לכספים. תנקו את עצמכם ב5 הדברים האלה, שהם תלמידי חכמים, תאווה של כל הזימה, אין תוכם כברם, רודפי כבוד ורודפי ממון. 5 הדברים שאדם חייב לנקות את עצמו, שהם 5 מיני ערב רב שבו, שאם לא ינקה אותם, חס שלום יכול לרדת לדיראון עולם. אבל בואו תשמעו מה הגר"א הקדוש מחדש. אומר הגר"א הקדוש, ואלה הם 5 מיני ערב רב. אבל יש את השישי, והשישי הוא גרוע מכל 5 שהזכרתי כולם.
וודאי הוא שהוא הקשה מכולם ומיני ערב רב הוא, שאם יש בו את זה, סופו מר. והשישי מהו? בעל המחלוקת, הפירודים, החרמות, הכעסים. הוא אומר, והוא גרוע מכולם, והוא הערב רע הקשה שבעולם. הוא אומר, אם אתה אחד כזה שאתה מיד הולך ומסכסך בין אנשים, אם אתה מיד הולך ומלשין על הרוב וזה, מה הוא אמר על הרוב וזה, ואם אתה בא ועושה, אתה עושה סכסוכים בין שני אנשים, ואם אתה בא לחבר שלך ומחשמע מה הוא אמר עליך, אל תשאל, אני חייב להגיד לך, כי אתה אח שלי, אני בא להגיד לך את זה, אתה מסכסך. אומר הגר"א הקדוש, דע לך שהמיני ערב רב, והכי קשה שיש בעולם יש בך, וזה סכסכן. זה אחד שהוא ההפך מלעשות שלום. זו ההפך מלעשות שלום. אומר, וזה הערב רב הקשה ביותר. ועל זה ילך אדם וילמד מעלת השלום, האחדות, הביחד, איסור המחלוקת, קושי המחלוקת, אש המחלוקת. כי זה הערב רב הכי קשה. בוודאי שמי שנגוע בשישי לא יזכה לראות בביאת אליהו. לא יזכה לראות בביאת משיח צדקנו. למה? כי כל ביאת אליהו הנביא זה לעשות שלום. אתה סכסכן? אתה עושה סכסוכים בין אנשים? אתה בא להלשין על ההוא? אתה בא לסכסך ביניהם? אתה בא לעשות ביניהם ברוגז? אתה בא להכעיס אותו עליו? אתה בא להרגיז אחד את השני אותם ככה? שיתעצבנו? אומר הגר"א הקדוש, זה מיני ערב רב קשה מאוד, קשה מכל החמישה. את הולכת לחברה שלך, יושבת אצל החברה שלך שעה, מדברת איתה, היא פורקת לך את הכאב. היא פגעה בי ועשתה לי ככה וקשה לי, איך היא פגעה בי, לא מגיע לי. את אומרת לצדיקה, את צודקת, את מה זה צודקת, לא מגיע לך ככה, היא פגעה בך, באמת לא מגיע לך. איך שתצאת מהבית שלה, מחבקת, נשקת אותה, את קשרת לחברה שהיא דיברה עליה. שומעת, מה קורה? טוב, מה איתך? צוין. את לא מאמינה, הייתי אצל פלונית, נו. וואי, איך היא לכלכה עלייך. היא אמרה שאת, היא לא תסלח לך בחיים, ושאת, השם יקלל אותך, והשם יעניש אותך. ככה היא אמרה עליי, בא וזה, ולא עובר 10 שניות. תשומעת, על מי לכלך? מי? בלגן. אומר הגר"א הקדוש, זאת היא השישית הזאת, זאת, גרועה מכל החמישה. אתה הולך מסכסך? אתה הולך מסכסך בין אנשים? אתה הולך עושה מחלוקות בין אנשים? אתה ערב רב גמור אתה. אתה אם לא תוציא את זה מעצמך, אתה תגמור פה כמו קורח, כמו ירובעם בן בנט. אתה ליברמן. אתה מקלל את ליברמן? אתה ליברמן. סיפרתי את זה כבר פעמיים. הייתי בשבעה באשקלון. אשר, שבעה באשקלון, 9 אחים. שאלתי, מי פה האחים? הילדים של הנפטר? אחד ירים יד, אחד ירים יד, וזאת ירים יד. אני לתומי שאלתי איפה כל היתר. אז האחות אומרת לי, אנחנו במשפחה, אנחנו התחלקנו לשלושה קבוצות. יש את הקבוצה של אח שלי הגדול, של אח שלי הזה, ואת הקבוצה שלי. אנחנו שלושה עושים פה, הם עושים שם, ואלה עושים שם, ולא מדברים אחד עם השני. אחים לא מדברים אחד עם השני. שיבה של ההורים עושים בנפרד. אומר הקדוש ברוך הוא, המחלוקת הזאת זה מן הערב רב. אדם מחפש לפסח, מה לנקות? מה אני צריך לנקות? כולם נקים את הבית, צחצחים את הבית, צחצח את הפה שלך. שטוף את הפה שלך, תוציא את החמץ מהפה שלך. יאו, מנקה לך את המגירות, פה לא ניקינו. מה, יש לו שיטות שאין בהלכה. בהלכה אין שיטות כאלה של ניקיון.
מה זה החמרה? עם חומצת מלח. שלא יהיה גם את הריח של החמץ. החמרות. אבל כל הפסח היא מקלל את השכנה שלה. כל הפסח יש איזו אישה שעברה תאונת דרכים, מגיע לה, היא אומרת. נראה, קדוש ברוך הוא, מה שווה הפסח שלך? שאת החמץ ניקית, אבל את החמץ בלב השארת? אישה מנקה את הבית לפסח. מנקה את הבית לפסח. ומקלל את בני אדם. זה מישהי, ילדה אחת, באה אליי. אמרה לי משפט, מה זה קשה, אבי ישי? אומרת לי, אני חי, אמא שלי עם כיסוי ראש. צדיקה. ו? מנקה לפסח, מה זה ניקיון? עכשיו, הילדה, מה זה? הילדה בת 15-14. תמימה. אומרת לי הרב, היא מנקה, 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 ומנקה, ומנקה, ומנקה. היא אומרת, ויש לי דוד, שהוא הגיס שלה. והדוד שלי לא כל כך מסמפת את אחותה של אמא שלי. למה? אחות של אמא שלי היא אישה מאוד רעה. והדוד שלי, שהוא הגיס של אמא שלי, הוא איש מאוד טוב. והוא לא מסמפת את אחותה. ואני סיפרתי את זה לאמא שלי. אמרתי לאמא שלי, אנחנו יודעים שאחותך היא מכשפה. מי אמר לכם? היא אמרה, דוד. אז היא אומרת, אז אני מקווה שבעזרת השם, הדוד הזה, בעזרת השם שהוא מתקין מזגנים, שיעלה לקומה גבוהה ויתקין מזגן ויפול עם המזגן למטה. אמא, זה דוד שלי, אמא, למה את מאחלת לו ככה? אומרת, זה מה שאני מאחלת לו, ואני גם מבקשת שהקדוש ברוך הוא ישמע אותי. ואני מבטיחה לכם, אני אהיה בהלוויה שלו. אני אומר לעצמי, כל הבית שלך נקי. את נראית גם נקייה. יש לך לב שחור, מלוכלך. את לא שווה שום דבר. מה זה שווה? אדם מנקה את הבית לפסח, ולא מנקה את הפה שלו? אדם מנקה את הבית לפסח, ולא מנקה את הלב שלו? לא הבנתי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? ניקיון של בית? הקדוש ברוך הוא רוצה ניקיון של לב! של נפש! שתפסיק להיות תאב לשטויות! לכבוד! לרדוף ממון! כולם פה עושים קמחא דפסחא! כולם פה מתהדרים, כמה צריך לקמחא דפסחא? תגיד לי סכום אני אתן! כמה צריך אני אעשה? בואו קח קמחא דפסחא! זה דבר גדול להכיל אנשים. ולפי שאתה מאכיל אותם, אתה בדקת את מי אתה אוכל? בדקת כמה לאנשים אתה אוכל את הלב יום יום עם הפה שלך? עם המעשים שלך? אתה בדקת את עצמך? הרי יש מצווה לבדוק שהבית כשר. יש מצווה לעשות בדיקת חמץ. ומה עם הבדיקת חמץ של עצמנו? עם הנגעים הרעים שיש בנו, מה עם הבדיקה הזאת? לא צריך לבדוק. הכי צריך לבדוק את הלב של האדם. את הפה של האדם, את המחשבה של האדם, את העיניים. בדוק. בדוק. איפה אנחנו עושים בדיקת חמץ? איפה אנחנו מרבים את ה... בפינות? איפה שיש חורים, נכון? תראו את ההלכה. איפה האדם... אנחנו לוקחים... אנחנו יצאנו השיטה... לוקחים לחם, 10 חתיכות, 10 חתיכות, שמים בתוך נייר כסף, ולוקחים איזה חור שמים, איזה פינה שמים. אמת? למה ההלכה כותבת לשים את החמץ בחור בפינה? כי החמץ בא רק מהחורים. מהאוזניים, מהעיניים, מהפה. מכל המקומות שיש בהם נקבים, נקבים, חלולים, חלולים.
משם בא חמץ. שם תבדוק איפה אני חמץ, איפה אני לא בסדר. שהפסח הזה, ירושלים, ננקה את עצמנו מהחמץ שבתוכנו. איזה דבר לא שמים בקמח, אתם יודעים? אסנת, איפה אסנת הצדיקה? איזה, מה לא שמים בקמח? אה? שמרים, למה? מה עושה שמרים? אה? שמרים מנפח? מטפיח? עושה פתאום את הבצק, אה? השתלח שמולד? בפסח לא שמים שמרים. למה שמרים מנפחים? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה עוד כשר? רוצה להוציא את החמץ? קודם כל תוציא את השמרים. תפסיק להתנפח. תפסיק עם הנפחה! תפסיק עם הכבוד! תפסיק להתנפח על בחורות! תפסיק להתנפח אנשים! תפסיק להתנפח! לא תתנפח? אתה תהיה יהודי כשר. דבר שמתנפח, הוא גם אחרי 3 ימים כבר קלה נזרק. אה? כמה זמן אצלך בעסק, אבישי? כמה זמן אצלך הלחם מחזיק מעמד? 3 ימים. 3 ימים? מה, כמה זמן אתה רואה צדיקה? כמה זמן זה מחזיק מעמד אצלכם שם? הלחם, מתי את רואה אותו כבר עם עובש? נגמר. 3 ימים. והמצה, כמה זמן יש לה לעובש אחרי כמה זמן? שנה? 4 שנים. 2,000 שנה אין עליה עובש. קחי מצה מזמן יציאת מצרים עד היום, אותה מצה. למה? כי אין עליה שמרים. כי היא לא התנפחה. ראית מצה עם עובש? ראית מצה עם ירק? עם ירקת? אה? תפתחי מצה אחרי 10 שנים. תפתחי מהשקית. אה, קריספי. אך נהייתי רעב למצה. למה? כי היא לא התנפחה, כי אין בה חמץ. אין חמץ, היא לעולם ועד. מה זה החמץ? מה זה השמרים? זה החמש מה שיקרנו. והשישי. יש לך, זיהית אחד מהשישה, יש לך את כל השישה? יש לך 5, 4, 3, 2, לא, 1? לך תלמד אותו, לך תעבוד עליו, תנקה אותו. אני, כעס, אני, יש לי, אני, תוציא אותו. תוציא אותו. מה הגימטריה של חמץ, מי יודע? חמץ גימטריה? חמץ. צדיק זה 90, מם זה 40, 138, כמה זה חלק בגימטריה? אומרת הגמרא, יש אנשים שתמיד יש בהם את החמץ, למה? כי תמיד הם חולקים על אחרים. אח בא אומר לאח, שומע, רוצה להגיד לך זה משהו. לא, לא, זה בדיוק ככה. לא, בוא אני חייב לספר, לא, אתה לא יודע מה אתה יודע. כל הזמן הוא חולק עליו. אף פעם לא נותן לו את הכבוד שלו. כל הזמן חפש לראות לו, אני יותר טוב ממך. מבין יותר טוב ממך. אומר, זה חמץ הכי גדול. תוציא את החמץ הזה. תעבדו על החמץ הזה. אם יש בכם אחד מהשישה שהקראנו, אחד מהשש, אחד מהשישה האלה, תנקו אותם. יש לכם את כולם, תנקו אותם. יש לכם את פסח, השתבח שמולד. תגיעו לפסח בלי כל החמץ הזה, יש לכם גאולה פרטית. איזה כיף זה לחיות, שאתה לא מחפש כבוד מאף אחד, שאתה לא רודף אחרי נשים, אתה מסתפק במה שיש לך.
שאתה לא רודף אחרי ממון, יש לך, אין לך, כמה שיש לך, אבא ספסיבה. אתה רואה תלמידי חמים, אתה מכבד אותם. הוא אומר את הגמרא, מי שמכבד את מכבדיי, והם תלמידי חכמים, אני מכבד אותו. אני עושה לו כבוד. תראו, אבא שלי, אדם, לא, חילוני. הוא רואה רב, הוא לא יודע שהוא רב, לא רב. הוא רואה מישהו עם כובע, אבישה אוטומטית. שלום, שלום עליכם, זה... יש לו כבוד. כמו ביום שבת, שוב. כן, יום שבת, אבא שלי עם סיגריה, זה היה רואה מישהו עם כיפה, היה לוקח סוגר סיגריה, עם כמה כבוד. היה לו כבוד. אומר, קדוש ברוך, אתה ככה מכבד את... אתה רחוק, אבל ככה אתה מכבד את הבנים שלי, אני אדאג שיכבדו אותך. אני אדאג שיכבדו אותך. מקווה שהיום רציתי להביא פה שיעור קצת ככה תלמודי, שנלך מפה עם כלים ללמוד, לדעת מה צריך נקות לפסח, וזה את הלב, את המוח, את המחשבה, את ההרגשה, שהיא בעיקרה שישה הדברים שהזכרנו. להתרחק מנשים, להתרחק מהעבירות האלה של הזימה והניאוף, להתרחק מהתאווה של הכבוד, מוציא את האדם מן העולם. להתרחק, להתרחק מהרדיפת ממון. מה שיש לך, מספיק. בהיתר, בנחת, בכבוד, מספיק. להתרחק מלפגוע מבני בבני תורה. אתה רואה בן תורה? תסגוד לו, תכבד אותו. אתה רואה מחלוקת? ברח. אפשרות לעשות סכסוך? מה פתאום אני לא שם? להלשין? מה פתאום? לסכסך? מה פתאום? לעשות שלום? אני ראשון. יש לכם פה חומר? אחרי שפה הסנפנו את השיעור הזה, אנחנו נלך הביתה ויש לנו שישה נושאים שהם מתפרסים לעוד איזה 60 וה-60 האלה לעוד איזה 600 שאפשר ללמוד מזה איך לנקות את הנפש ולהיות יהודי כשר רגע לפני הפסח. אשריכם שאתם נקים את הבית. אשריכם שאתם מחליפים כלים. אשריכם שאתם מכשירים את המטבח. אשריכם שאתם עושים מגעלה. רק אל תהיו מגעילים. תכשירו. את מה? את הפה שלכם. את העיניים. אוזניים. את הלשון. את הלב. את המחשבה. תכשירו. היום למדנו מה צריך להכשיר. מקווה שנכשיר את זה. בסדר ירושלים? התחזקנו קצת? קיבלנו קצת כלים לעבוד את הקדוש ברוך הוא לפני פסח? אז לכו תזדרזו ותכשירו את עצמכם. כל אחד ואחת והבעיה שלה והתאווה שבה. אז מי שיש פה נשים שיש להם חס שלום את התאווה, ללכת ללמוד על כבוד האישה, על מה זה להיות אשת חיל. דרך אגב, בשיעור של אשת חיל, בניו יורק המדהים, מזה לניאדו הייתה. והיא ככה שיבחה אותנו על השיעור הזה, השתבח שמולד. אז אני רוצה להודות פה היום בערב שהשיעור הזה מוקדש כולו ל... לאלוהי נשמת. השיעור כולו מוקדש לאלוהי נשמת שלמה, רפאל, יצחק אליעזר, יעקב חיים, אברהם, משה, אהרון, יוסף, אליהו פנחס, בני מזל, רינה. בת שרה, רינה בת דליה, ולהצלחה וזיווג הגון של שרה פרידה רות בת רינה, ולהצלחת מזל בת רינה, דוד ציון בן מזל. מזל הניאדו היקרה, שהקדוש ברוך הוא יברך אותה בכל מעשה ידיה, שכל אשר תעשה תצליח, שבזכותה יש הרבה תורה, הרבה חסד, הרבה צדקה, הרבה זיכוי הרבים, שנלמד ממידותיה הטובות, הטהורות והנקיות, איך להיות אישה אשת חיל אמיתית שעושה רצון אבינו שבשמיים. איזה אישה צדקת. השם ישמריה ויחיה ויזכה אותה לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש ירושלים רגע לפני שיוצאים. מי שרוצה להזמין שיעור לירושלים או לסביבה או מי שצופה בבית לכל מקום ועיר שהוא צופה ורוצה שנגיע לעיר שלו, אפשר להזמין שיעור ב-052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב, להיות מעודכן תמיד, למי שיש פה טלגרם, יש פה אנשים שיש להם פה טלגרם? כן? רוצים להיות מעודכנים בטלגרם?
אז אפשר להיכנס לטלגרם, לאפליקציה, לעשות חיפוש. הרב רונן שאולוב, יש שם תמונה עם רקע כתום, ללחוץ על התמונה, למטה ללחוץ ג'וין, ולהיות מצורפים לערוץ שלנו בטלגרם. או מי שרוצה להצטרף לדעת איפה יש שיעור בכל עיר, בעיר שהוא גר בה וכדומה, יכול בעזרת השם לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר ל-05063-22263. קהל קדוש, דבר אחרון, מי שרוצה את הספר האמא והבן, אז בעזרת השם יכול פה לרכוש מרבי אברהם את הספר פה בירושלים. מי שרוצה בבית יכול לרכוש ב-050-90-80-989. אני מודה לכם שהייתם, מודה לכם שנשארתם, ומקווה שהתחזקנו בשיעור הכנה לפסח, לתאר ולנקות ולבאר את החמץ שבנו. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד. וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה, זה המתן הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא